English with David. ברוכים שובכם לאנגלית עם דוד. Welcome back to English with David. בואו נמשיך. Angry זה כועס. אני כועס על מה שקרה. I'm angry at what happened. Animal זה חיה. Dress זה או להתלבש או שמלה. אז אני מתלבש את עצמי, אבל לא עם שמלה. I dress myself, but not with a dress. אני לובש מכנסיים. I wear pants. Drink זה לשתות, אבל גם כן שתייה. אז אני שותה שתייה, I drink a drink. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדבר. Here זה כאן, אני יושב כאן. I am sitting here in this sukkah. Hi זה לא, היי, כמו שלום, או היי, זה H-I, אבל H-I-G-H, אומרים את זה באותו אופן, זה גבוה, אבל לא גבוה כמו בן אדם או כלב, זה tall, the man is tall, האדם הוא גבוה, אבל אומרים לדוגמה, השכח של הסוכה, או זה משהו שכבר בשמיים, שזה לא ברצפה, אז השכח, ציפורים בשמיים, זה העניין של היי. אז גבוה ומשהו שלא נוגע לרצפה, זה למעלה, התקרה. לא אומרים שהתקרה זה tall, אומרים שהתקרה זה היי. Music זה מיוזיקה, ומי זה שלי. This is my video, זה הסרט שלי. This is the sukkah של הסבא שלי. This is the sukkah of my grandfather, שהוא בנה לפני 57 שנים. אז 57 שנים, אז לא, 57 שנים. זה אחלה סיפור. She זה היא ופעיל. אז she threw the ball. She threw the ball at him. He זרקה את הכדור אליו. והפוך. He threw the ball at her, who was aka alaha. As she is he pa'il. Short is a katsar. As ulai haseret haze hi a katsar. Maybe the movie will be short. Is it gam ken leidem is a slang? Oma? Aval lefamim korim lesaratim katsarim. Korim lehem lesaret katsar, korim is a short. As ani orsela להראות לכם סרט קצר, I want to show you a short. Very זה מאוד, אז I am very happy, אני מאוד שמח. ואומרים את זה לפני גם כן כמו מאוד, אומרים את זה לפני התואר, לפני השם התואר. The wait for זה לחכות, אז you don't have to wait for the next movie to learn more English. אתם לא חייבים לחכות לסרט הבא בשביל ללמוד עוד אנגלית. הצלחה רבה.